הפסים הם מצרים יהיו מצוינים, אפשר להניח שאנחנו עוד נשמע כאן. בוא נשאר לך חירוף גם, גם כעפוצה, גם אלון שוב ושלום. שוב שלום. תשמע, כך או אחרת ברור שבני השיח שלנו בממשל המצרי הם האחים המוסלמים. השליח, השגריר שלנו, אגב הוא פעיל טוב בגבי? כן, מאוד, יעקב עמיתי הגיע למצרים לפני כחודשיים, הוא התקבל, אני חייב להגיד לך לאל ולראות סיפור מאוד יפה, אפילו ביחס לשגרירים בתקופות אחרות, והוא מקבל נגישות לכל רשויות הממשל שם, כולל דברים בכירים ביותר, ו... הוא כבר בדיאלוג עם מנהיגים נתונים? לא בדיאלוג, לא בדיאלוג, אנחנו עושים, הוא בראש ובראשונה בדיאלוג עם הממשלה, הסטטיסטור שרציתי כרגע נבחר הפרלמנט, אבל בוודאי אני בטוח שהוא יהיה בקשר עם חברי פרלמנט רבים וחלק מתפקידו. רבים מהם, אנחנו רואים את זה בדאגה, זה משהו שפה? תראי, הדאגה היא לא מה, הייתי אומר, מהפסדה. אני יכול לקרוא להם הכי מונים, זה פחות מרשים אותי. מה שיותר מרשים זה באמת מה תהיה המיניתים שלהם בהקשר. Lord.
זאת עובדה שבקובה קטין אחר, בכיר ממנו, כמי שיהיה מלדירון ובמקום גם כתוב גרוב כבר מדינה. שלום תמר, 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 תמר. שלום יעל, 5.5 מיליון שקלים, זה מה שדורש מי שאכן כונה קפטן ג'ורד, הוא דורש זאת ותובע את מדינת ישראל ומשרד הביטחון. נזכיר, לקפטן ג'ורד יוקצו לו חשדות על התעללות לכאורה ואיומים למעשה סדום במהלך חקירתו של מוסטפה דואן דיאני, שנחטף כפי של קו מיקוח בשנת 94, וניסיון להשיג בעיקר מידע על רון הרן, והוא שוחרר כעבור עשור בעסקת העצורים ב-2004. בעקבות החשדות הללו הודח קפטן ג'ורד מצה"ל, שמו הטוב כמובן נפגע, למרות שהתיק הזה מגיע לתחנות המשפטיות בכתב אישום. למעשה בג"ץ בזמנו אישרו לקפטן ג'ורד לקבל את כל הקלטות, וזה המקרה של הסיפור. הוא קיבל 46 קלטות של החקירה עצמן, אבל קלטת אחת ששודרה לפני חודש והובדה הוסתרה ממנו. למעשה גם במערכת המשפט טוענים שלא הכירו על פי טענתם את הקלטת. באותה הקלטת ששודרה בעצם רואים שמי שמאיים על דיראני באונס ומפקד היחידה בזמנו, קצין בדרגת אלוף משנה. שאלה מעניינת, למה רק עכשיו הקלטת הזאת נחשפת? יכול להיות יש כאלה שסבורים שזה אולי קשור למקור שסבר שאפשר לשחרר רק אחרי חטיפת שחרור שלי, כמובן בגלל הרגישות של החומרים שלנו בצורה כזו או אחרת. אבל אני מספק עכשיו בעצם הנושא הזה עולה לבית המשפט המחוזי בתל אביב, והם בהחלט עוד קולות. תיקחו אותנו מנהלת, בישור, בגלל כל המסמדים, אני רק רוצה להזכיר שם.